שלום לכן ולכם צופות וצופי ערוץ כנסת, אתם בתוכנית יניר מטווח, אנחנו כאן בעוד שבוע, צריך לומר פחות פוליטי ממה שאנחנו מכירים בדרך כלל, כשמתכוון בדרך כלל, אני אומר בחודש האחרון, כאשר כל יום במהלך השבוע הופך לפיליבסטר ארוך ובלתי נגמר, הפעם יש אווירה קצת אחרת, בין היתר בגלל חג העיד אל עדחה וכמובן גם תשעה באב שצוין בתחילת השבוע, אווירה קצת יותר רגועה, אבל האם זה אומר שזה באמת המצב? או רק שבוע אחד של הפסקה, אנחנו מיד נברר את זה, ועוד עם חבר הכנסת מוסי רז, מרץ, שלום. שלום יניר. חבר הקואליציה, צריך לומר למי ששכח. טוב. אני לא שכחתי. אני יודע שלא. אנחנו מיד נדבר על זה, על האמביוולנטיות הזאת אולי היא מקיימת. אני רוצה בכל זאת להתחיל איתך בנושא אחר לגמרי. פרשת NSO, אותה חברת, איך נכנה אותה? חברה ישראלית שעוסקת בסוג של ריגול, פחות או יותר, באמצעים טכנולוגיים כאלה ואחרים, חברת סייבר. אתה משגר מכתב ליועץ המשפטי לממשלה, בעקבות התחקיר שחשף שאותה חברת NSO, הכלים שהיא מאפשרת, כמו פגסוס למשל, שזאת חברת ההשתלטות על פלאפונים, נעשה בהם שימוש בפישינג לעיתונאים ולאנשי אופוזיציה במדינות כאלה ואחרות. מה הפנייה שלך ליועץ המשפטי לממשלה בעצם אומרת? הפנייה שלי היא קודם כל לעצור את הייצוא הביטחוני של החברה הזו. מי שמייצא תוכנות ריגול כמוהו כמי שמייצא נשק. ומי שמייצא נשק לא יכול לייצא לכל מדינה. לא יכול לייצא למדינות אוטריטריות שמשתמשות בנשק הזה כנגד אופוזיציה, כנגד עיתונאים. הרי מה אנחנו היינו אומרים אם היו מייצאים דברים כאלה ליה? לאיראן אומר, לחיזבאללה. מה היינו אומרים אם נניח הייתה מדינה בעולם שהייתה מפעילה את הנשק הזה, וזה נשק, שוב, זה לא תוכנה, כנגד יהודים כדי לעצר את צעדיהם, האם גם אז היינו מוכנים לייצא להם? לא כל דבר שווה את השקל של הרווח, לא כל דבר הוא רווח, יש גם מוסר. ולפעמים צריך שחברה ישראלית תרוויח שקל פחות על מנת שהמדינה תרוויח הרבה יותר, ושקל אחד יותר לחברה הזו זה עוד נזק אדיר, בל ישוער למדינה. בדקת את המצב החוקי, כלומר על מן הסתם על מכירת נשק יש אין ספור חוקים ותקנות, מה לגבי תוכנות סייבר כאלה? המצב מאוד מסובך, אבל צריך להיות ברור שמבחינה חוקית לא צריך להיות הבדל, ואם צריך צריך תקן בין תוכנת מעקב, הרי לא מדובר על פייסבוק. כן. מדובר על תוכנת מעקב, הייתי אומר אפילו קצת זדונית, לבין נשק. אין הבדל, להפך, זה, במקרה הזה, זה פועל נגד יותר אנשים. ופועל נגד האנשים המרכזיים בכל מדינה, באופוזיציות של המדינות האלה, עיתונאים, כלי תקשורת. זה לא, זה האור לגויים שאנחנו רוצים. במקום אור לגויים אנחנו מייצרים פגסוס לגויים. אתה אומר, צריך לתקן את זה, אז תיקון זה כמובן או בתקנות או בחקיקה. ואני נזכר בדברים שאמר ראש הממשלה בנט בעבר על NSO, על כמה החברה הזאת חשובה ועל כמה צריך להמשיך את שיתופי הפעולה שלה גם כאן בישראל. אז נדמה לי שזה עוד אחד מהדברים האלה שבצד אחד של הממשלה או הקואליציה חושבים דבר אחד, אבל בפועל יכולת היישום היא כמעט בלתי אפשרית. אני לא בטוח, אין לי שום עניין עם חברת NSO, יכול להיות שהם עושים הרבה דברים חשובים. אני לא בקי ולא מתיימר להיות בקי בפעילות שלהם. יכול להיות שהם עושים הרבה דברים חשובים, ויכול להיות שגם התוכנה הזו לגיטימי למכור אותה למספר מאוד מצומצם של מדינות שאנחנו יכולים לבטוח בהם, שלא יעשו בהן שימוש לרעה. אבל אי אפשר לבוא ולהגיד יש חברה חשובה ולהתיר לה כל דבר. גם מדינת ישראל היא חשובה ולא כל דבר מותר לה. גם הצבא חשוב ולא כל דבר מותר לו. Okay. גם הכנסת חשובה ולא כל דבר מותר לה. הגענו אל הכנסת ולא כל דבר מותר לה. דיברנו הרבה על אופוזיציה בהקשרים אחרים, אבל אתה היית חבר אופוזיציה, אתה מכיר את זה, אתה יודע מה התחושה, מרץ כקונספט הרבה מאוד שנים באופוזיציה, 20 שנה למען הדיוק. השאלה, עם ההתנהלות של הקואליציה היום, נוכח האופוזיציה הקיימת, עם כל הביקורת שיש לך בטח על ההתנהלות של האופוזיציה, האם זאת הדרך הנכונה, ככה אתה רואה את הכנסת אמורה להתנהל, אם זה בעניין הוועדות וחלוקת התפקידים וכן הלאה? אני חושב שגם הקואליציה וגם האופוזיציה צריכות להתנהג אחרת. צריך להפחית את הורדת הידיים הזו בין הקואליציה לבין האופוזיציה, ואני שוקל גם ליזום חקיקה, אמנם יהיה לכנסת הבאה, שתגדיר בדיוק מה מגיע לאופוזיציה, שמגיע לה
שיהיה לה מספר קולות מאוד ברור בכל הוועדות, ושיש ועדות שהיא צריכה לעמוד בראשן. מצד שני, הקואליציה צריכה שיהיה לה רוב בכל הוועדות, גם זה לדעתי צריך להיות ברור, ונציגי הקואליציה צריכים לעמוד בראש הוועדות החשובות ביותר, גם זה צריך להיות ברור. אפשר לקבוע בדיוק מה מותר ומה אסור, ליצור פה איזשהו סדר חדש שיהיה סדר, כי עד היום זה היה הסכמות. כן. והפעם כנראה נגמרו הסכמות וצריך החלטות. תראה, זה יכול להיות רעיון מאוד טוב, אבל כמו שאתה אומר, זה יהיה תקף לכנסת הבאה, וגם לא בטוח שיהיה אפשר לחוקק את זה בכנסת הנוכחית, אבל כעת מה עושים? האם הקואליציה צריכה להפגין יותר, מה שנקרא, עדיבות של מנצחים? כן. וגם האופוזיציה צריכים להתבגר. Fair enough. טוב, בוא נדבר על הקואליציה בה, אתה חבר כאמור. ענייני השבוע הזה בין היתר היו הנושאים שקשורים לעלייה להר הבית. שלושה חברי כנסת מהקואליציה שאתה חבר בה עלו להר הבית, שרן השכל, מיכל שיקלי וחלפון יום טוב חלפון. מה חשבת על האקט הזה שלהם עלייה להר הבית? כי אין איסור, צריך לומר את האמת בשלב הזה. קודם כל אני לא חושב ששיקלי הוא בקואליציה, לפי כל ההבנה שלי הוא באופוזיציה. אני חושב שעליית חברי הכנסת להר הבית, עם כל זה שזה מותר, זה לא דבר רצוי. קל וחומר חברי כנסת מהקואליציה, קל וחומר ראשת סיעה, וקל וחומר חבר כנסת ממפלגתו של ראש הממשלה. בוודאי לא, אחרי התמונות המבישות שראינו של שוטרים בירושלים המזרחית, משתוללים גם במוצאי שבת וגם ביום ראשון בבוקר, כמובן, רוב מוחלט של השוטרים, לא יודע, 99%, אולי גם יותר מזה, עושים שירות נאמן וכל כך עוזרים לחברה, אבל קומץ של שוטרים גורמים למדינה כאלה בושות. למה אתה מתכוון? אני מתכוון לסרטונים שראינו, שוטרים, מכים נשים, מכים בעלה צעיר, ובכלל לא משנה מה הם עשו קודם. זה בכלל לא משנה מה הם עשו קודם. אסור ששוטר במדינת ישראל יתנהג בצורה כזו, ואם הוא יתנהג, באותו רגע הוא לא צריך להיות יותר שוטר. יש צילומים ברורים שמעידים, אם מח"ש תצליח לזכות את השוטרים האלו, לגרום לזה שהם יישארו במשטרה, זו בושה למדינה. הדברים האלה מתפרסמים בכל העולם, זה מה שאנשים לא מבינים. והאנשים האלה, פשוט השוטרים האלה, הם נזק אדיר למדינת ישראל. אגב, דיברת על כך עם השר לביטחון פנים? בוודאי, בוודאי. הוא ביקש שאני אגיש תלונה למח"ש, והוא גם אמר שהוא יפנה למפכ"ל. בוודאי, זה תמונות מבישות מאוד. תראה, זה חלק מהם קורות, התמונות האלה מופיעות, באות מהר הבית. כשאתה מסתכל שם, צייצת ציוץ השבוע שאמרת שזה גם סיכון לקואליציה הטריה. העלייה הזאת או השינוי בסטטוס קוו, למה אתה מתכוון? בעיקר לאמירה של זכות פולחן ליהודים בהר הבית, שלשמחתי ראש הממשלה חזר בה, הבהיר שהיא הייתה טעות. זכות פולחן ליהודים בהר הבית, תהיה לאחר שיהיה הסכם. שלום, לא תהיה לפני זה, כמו שלא הייתה עד היום 54 שנה, אני כבר לא מדבר על זה שמי שעולה לשיר שם התקווה, לא שמעתי שהתקווה זה חלק מהפולחן היהודי הדתי, זה אקט לאומי, מטרי, זה ברור לחלוטין, זה פרובוקציה מאוד ברורה של מי שמבקש להפיל את הממשלה הזו, וחושב שזו הדרך שלו להפיל את הממשלה, אבל גם זכות הפולחן עצמה, עם כל הכבוד לה, היא לא הוקנתה מעולם, בהר הבית, נכון, במאה השביעית הייתה, אבל מאז היא לא הייתה, ואני מקווה שלך שיהיה הסכם שלום בין ישראל לבין פלסטין, תובטח הזכות הזאת. תראה, בגדול, לפי מה שאני בדקתי, אז על פי החוק כתוב שיש חופש גישה לבני הדדות, לכל המקומות הקדושים להם. בית המשפט העליון פירש את זה גם שזה גם אפשרות סוג של פולחן או תפילה של יהודים בהר הבית, וזה עניין של המשטרה במקום. השאלה אם ביום כזה, נגיד, כמו תשעה באב, שהוא באמת יוצא דופן, האם לא היה נכון בכל זאת להתיר את העניין הזה, מה גם שזה לא גרר איזשהו תגובות בינלאומיות מאוד מאוד קשות? זאת אומרת, רק אולי האמירה של ראש הממשלה עם אותה הודעת על חופש פולחן. נדמה שרצים יד לאוטומציה בעניין הזה, לא? זה שזה הפעם לא גרר תגובות, לא אומר מה יקרה בפעם הבאה. וכשאתה עושה דבר, אתה צריך לחשוב שיכול להיות שפעם אחת לא נתפסת, יכול להיות שפעם אחת לא נפלת, אבל בפעם השנייה אתה עלול ליפול. זה לא דבר שצריך להתקיים. אגב, חופש הגישה, האם אנחנו מבטיחים את חופש הגישה של כל הדתות לירושלים? אנחנו לא. הדת היחידה שמובטח חופש הגישה זה היהדות. האם מובטח חופש הגישה של המוסלמים להר הבית? לא מובטח חופש הגישה של המוסלמים להר הבית? הם מוסלמי שגר 2 קילומטר מזרחה משם, נאמר באל עזריה, אולי לא 2, אולי 3 קילומטר מזרחה. לא יכול לבוא לשם.
איך בדיוק מובטח את חופש הגישה שלו? נאסר עליו לא עובר לשם. אנחנו לא מבטיחים את חופש הגישה מזה שנים רבות, לא של מוסלמים ולפעמים גם לא של נוצרים, למקומות הקדושים להם. אז כאן מובטח חופש הגישה, אבל בצדק זה מפורש כגישה ולא פולחן. כן. טוב, בוא נתקדם הלאה. יש מי שמסתכלים בכם באנשי מרץ כמי שנמצא בפנים אך גם בחוץ, לא לגמרי בתוך ענייני הקואליציה עד הסוף, מבקרים אותה לא מעט. השאלה היא כמה זמן לדעתך זה יכול להחזיק? האם אפשר לסיים את כל הקדנציה עם ביקורת פנימית כזאת? ושאלה אולי יותר ספציפית זה עד מתי אתם תוכלו לבלוע עוד פעולה כזאת ועוד פעולה כזאת של הממשלה שלא מתיישבת עם האידיאולוגיה שלכם? קודם כל אני כן מעריך שהממשלה תחזיק מעמד 4 שנים. אנחנו כן בקואליציה. אנחנו כן גורם מבקר, כי כמו שאמר ראש הממשלה, הממשלה הזו 10 מעלות ימינה מהממשלה הקודמת, מה שגורם לנו הרבה בעיות. ואני מאוד מקווה שאנחנו נפסיק לבלוע, והקואליציה יותר תתעשת, תביא פחות דברים שנויים במחלוקת, תעשה יותר דברים מוסכמים, ומה ששנוי במחלוקת בין הצדדים לא תביא אותם לשולחן. אגב, מרץ יש לה כמה וכמה דגלים, בין היתר זה הדגל הגאה, יש גם דגל כמובן... אגף מסוים במרץ שהוא אגף יותר סוציאליסטי, איך הדברים האלה יבואו לידי ביטוי למשל בתקציב המדינה או בכלל בפעולות נוספות? זה יהיה קשה מאוד, כמו הנושא המדיני שדיברנו עליו, גם הנושא הזה יהיה קשה. אנחנו הלכנו לקואליציה שאנחנו יודעים שהיא יותר ימנית בנושא המדיני ויותר ימנית בנושא הכלכלי, והיא גם שמרנית, אבל הלכנו כדי לקדם את הניקיון האהובות, כדי... לקדם את נושאי סביבה שאפשר לקדם, את השותפות היהודית הערבית. ואני רואה שיש גם הישגים, אני שומע היום שהשר הורוביץ מקדם ביטוח בריאות למבקשי מקלט שחיים בתוכנו, לאחר כל כך הרבה שנים שהם פה, הגיע הזמן שזה יקרה. אז קורים דברים, היינו רוצים שיקרו עוד הרבה דברים, לא כל מה לעשות, אנחנו פעם אחרונה שבדקתי, לא היה לנו 61 מנדטים. עובדים על זה לבחירות הבאות, ואז יהיה יותר טוב. כן, טוב. יהיה קצת קשה. אני רוצה לשאול אותך לגבי ענייני הקורונה. אני שומע ביקורת כלפי הממשלה, אגב, גם בתוך גורמי המקצוע בקבינט הקורונה ובכלל, על התנהלות יושב ראש המפלגה שלך כשר הבריאות ניצן הורוביץ, על... האמת שזה משותף גם לו וגם לראש הממשלה בנט, על החשש לקבל החלטות, על החשש לקדם את הדברים מהר יותר. יש איזושהי עצירה מסוימת בקבלת ההחלטות, כל דבר נדחה לעוד שבוע, לעוד שבוע וחצי. השאלה אם כמדינה שלמודה המגפה כבר כמו כל העולם, לא צריך לעבור קצת יותר מהר, לקבל את ההחלטות ולהתחיל להכיל אותן מהיום למחר. לא, אני חושב שההחלטות מתקבלות בזמן, נסגרה הפרצה בנתב"ג. מתקבלות, כן, השאלה מתי מיושמות. גם מיושמות בזמן, נסגרה הפרצה בנתב"ג. אני הייתי מאוד קיצוני בנושא הקורונה, אני חשבתי שיש מקום לסגרים מאוד נרחבים. אנחנו עכשיו במקום אחר. מדוע אנחנו במקום אחר? הרי יש הרבה נדבקים. אנחנו במקום אחר כי יש מספר נמוך יחסית למה שהיה בעבר, של נפטרים, של חולים קשה. ולכן הבעייתיות היא, כי תראה, שאתה אומר, אתמול נדבקו 1,000 אנשים בקורונה, זה נשמע נורא והיום. כמה נדבקים ביום ממוצע לפני הקורונה בשפעת? עכשיו, אני לא אומר שקורונה היא כמו שפעת, היא חמורה פי כמה, אבל בשפעת גם נדבקו פי כמה. לכן יש מקום לזהירות, יש מקום לאמצעי מגן, יש מקום למסכות, יש מקום לבידוד שהוטל, אבל גם אין מקום לפאניקה. אתה אומר, נסגרה פרצה בנתב"ג, אני לא כל כך מבין למה אתה מתכוון, כי ראינו אנשים בהמוניהם, אלפים, נוסעים למדינות שהן כפסע מהפוך מדינות אדומות, או כבר בסוף השבוע תהפוכנה למדינות אדומות, והם נוסעים בכמויות. איך אפשר לסגור פרצה כזאת בכלל בחזרה? מי שנוסע למדינות כאלה יודע שכשהוא יחזור, הוא יישב בבידוד, עד שיתברר שהוא לא הביא שום... וזה לדעתך סגירת הפרצה? אני חושב שכן. תראה, גם אני ראיתי... נתון האחרון שיש לי הוא נדמה לי משלשום או משהו כזה, אז אולי הוא לא מדויק לאתמול, אבל רוב מוחלט של הנדבקים שנמצאים בארץ הם לא בנתב"ג. נדמה לי שבנתב"ג זה היה 89 מתוך 20,000, זה 0.45%. כן, אבל זה הנדבקים עצמם, מה הם עושים אחר כך במעגלים? רגע, כן, כן. אתה מדבר על הנדבקים אבל... המקוריים, אבל המדבקים... זה כבר לא משנה מי המקוריים, משום שהווריאנט... הדלטה הוא כבר בתוך ישראל, נכון. ובתוך ישראל, נדמה לי שלשום או ביום שישי, נמצאו יותר מ-1,000 בתוך המדינה, לא בבן גוריון, כן. באחוז יותר גבוה מבן גוריון, כי בבן גוריון פשוט כל מי שנכנס בשערי הארץ עושה בדיקה.
אז למעשה אתה אומר סגירת נדבג, סגרים, מערכת החינוך בצורה כזאת. לא, אני אמרתי שבעבר אני הייתי בהסגרים. לא, אני אומר, כל זה לא צריך לקרות עכשיו. אני לא יודע, נכון לרגע זה, לא. אם תהיה החמרה שאנחנו לא יודעים לצפות, אני לא יודע, אם פתאום יהיו יותר חולים קשה, שזה המדד האמיתי. כי יש כאלה שהם נדבקו, אבל הם לא מרגישים את זה. החולים הקשים, זה המדד האמיתי. הנפטרים, לא עלינו, זה גם מדד. אם תהיה עלייה משמעותית, יכול להיות שיצטרכו אמצעים אחרים. אני לא בטוח, אני לא חושב אפילו, שזה המצב כרגע. חבר הכנסת מוסי רז, מרץ, תודה רבה לך שדיברת איתנו. חן, חן. ותודה רבה גם לכם שהייתם איתנו כאן בעוד תוכנית של יניר מטווח. אנחנו נמשיך ונעקוב אחר הנעשה בכנסת, גם בשבועות קצת יותר רגועים, אבל עדיין דברים קורים כל הזמן, גם מחוץ לכותלי המשכן הזה. אנחנו נהיה פה גם בפעם הבאה. עד אז, להתראות.